חוזר. אוקיי. אנחנו חוזרים למוניש. אז אני רגע אפתח את הקובץ. כן. אני גם תהיתי אם רציתי האמת שרציתי להעלות משהו. תעלה. שבאתר של כאן חדשות היה אתמול בבוקר פרסום שהרבי מבלז אמר לחסידים שלו להמשיך להתנהל בשגרה, והייתה שם הקלטה שלו מדבר ביידיש. כן. עכשיו, היות ויש לנו כבר תוכנית להיום, אז אין כל כך טעם להעלות את זה, אבל חשבתי שזה יהיה נחמד לתת... אתה יכול להעלות את זה. אגיד לך למה. כי זוהי דוגמה ליידיש שקשה לפעמים להבין, אז זה עוד מודל שאנחנו יכולים להכיר ולנסות. אתה יכול להעלות את זה. הרי הוא דיבר בטח מעט, לא? בערך 40 שניות, כן. זהו, זה העניין. אז תעלה את זה אם אתה יכול, ונראה מה הוא אמר. נבקש מכולכם לקחת נייר ועיפרון ולכתוב מה שאתם שומעים. כן? כי מזמן אנחנו לא תרגלנו. דרך אגב, היום כשהעליתי לאקדמיה עדו את מה שאנחנו עושים, אני סיימתי בדיבור שמי שלא, אמרתי ככה, שבמדינת ישראל הרמה של ידיעת קרוא וכתוב ביידיש, גם אצל מי שיש לו ידע פסיבי בכל רמה שהיא, היא כל כך נמוכה, שעד שלא נתקדם בלימוד קרוא וכתוב וקריאה נכונה, לא נוכל להתקדם בהבנת הטקסט. אז, וזה מה שאנחנו התחלנו לעשות מההתחלה. בזמן האחרון הזנחנו את זה. אז בואו נעשה תרגיל, אני דווקא שמח על ההצעה שלך. אז אני רגע צריך למצוא את זה. אפשר, סליחה, אני נעדרתי לחצי דקה, מהי ההצעה? כן, ביקשנו שתיקחו נייר ועיפרון, נשמע עכשיו את הרבי מבלז, האומר שצריך לנהוג כרגיל ולהתפלל בבתי כנסת, והוא כנראה מתעלם מהקורונה, ואני מבקש, מכיוון שזו יידיש, שבדרך כלל מרבים כאלה קשה להבין, כל אחד מכם ינסה להעלות על הכתב מה שהוא שומע, ביידיש, באורתוגרפיה מודרנית, ונראה, ננסה לפענח את מה שהוא אומר. וזה יהיה במסגרת התרגיל שלנו, ללמוד לכתוב ולקרוא נכון. אם אדם יצליח להעלות את זה. מצאתי את זה. רגע, כולם מוכנים עם נייר ועיפרון? אתה יכול להעיט את הדיבור כדי שאפשר יהיה לכתוב, או שזה בלתי אפשרי? אני עוד לא... נראה. אם לא, אז נשמיע את זה פעמיים שלוש. השם שלי. טוב. אתם שומעים? בקושי. בקושי, אז רגע. אין לך מיקרופון, אמפליפייר. יש אפשרות פשוט להגיד למחשב, לזום, לשתף את מה שאני שומע. אני רגע אעשה את זה. לא. רגע. אוקיי. סליחה, שומעים אותי? עכשיו שומעים. אוקיי. תודה, הכל יסתדר. Schwerer Zman, man hofft, dass mit all zu Dorgein, mit zurückkommen zu der besseren Zman, zu der guten Zman. Aber jetzt, jede Sache, was man will doch tun, was man will doch werden, alles kommt zu mit der Schwierigkeit. כל משפט הכל, ואחר כך ננסה משפט, כן. לכאן, jeder Ruf und jeder Dus wirft sich heran, sie sagt Eizes und jeder oder Teuer und die Kässene,
Verbunden will gefallen von der Regierung, Regierung will gefallen von Verbunden. Nicht kein einzig. Na, so viermal so wie Frauen will geführt, Leib helfen, und Sikim und Gassim Nezik. אוקיי, זו הקלטה. אני מציע ככה, אם אתה יכול להשמיע משפט, אני אנסה, אם אני אצליח, להגיד את זה ביידיש, שכולם יבינו, ואתם כאילו אכתיב לכם. אם תצליח להשמיע משפט. אם אני צריך להבין איפה הם מתחילים ונגמרים. לא משנה, כמה מילים. רגע. 1, 2, 3, יאללה. Jetzt vor schweren Zmannen, man hofft, dass es bald zu durchgehen, mit zurückkommen zu den besseren Zmannen, zu den... תשמיע עוד פעם, אבל יותר קצר. מה שאני שומע זה שאומר יצט בין הזמונים, זה מה שאני זיהיתי. Jetzt vor schweren Zmannen, man hofft, dass es bald zu durchgehen, mit zurückkommen zu den besseren Zmannen, zu den guten Zmannen. לא, זה יותר מדי, זה צריך 3-4 מילים. אוקיי. נעשה ניסיון אחר. schweren Zmannen, man hofft, dass es bald zu durchgehen, mit zurückkommen. זהו. היה לפני המילה זמן, הייתה מילה שלא זיהיתי. יצט. יצט מה? המילה הראשונה שאומר זה יצט. זה המילה השנייה. Jetzt vor schweren Zmannen. בוס בין הזמנים אולי? לא. עוד פעם תשמיע את זה. שוור זמנים. שוור זמנים. אוקיי, אז אנחנו כותבים. אני מכתיב לכם. כן, אני מכתיב לכם. יצט. מפריד. אני אנסה איכשהו לבנות את המשפט. יצט מפריד. שוורה זמנים. שוורה זמנים. פסיק. שוב פעם התחלה. Jetzt vor schweren Zmannen, man hofft, dass es bald zu durchgehen. זהו. מישהו שמע לפני אפגנץ לרנן, מה הוא אמר לפני זה? משהו כמו מרופט, אבל זה לא נשמע הגיוני. תשמיע עוד פעם את זה. Man hofft, dass es bald zu durchgehen, mit zurückkommen zu den... איך? לא זיהינו את המילה הראשונה, אז תשימו סוגריים מרובעים ריקים, בגודל של מילה, ואז אחרי זה, אויפן גנצן לרנן. הוא אומר אפן גנצן לרנן, כן? אבל כותבים אויפן גנצן לרנן. ותשמיע מההתחלה. נתחיל את זה רגע מההתחלה. כן. Man hofft, dass es bald zu durchgehen, mit zurückkommen zu den besseren Zmannen, zu den guten Zmannen. אחרי אפגנצן לרנן הוא אומר מילה עברית, מפסיקים או מה שמעתם? מבצורי קומן zu bessere Zeit, זמנים. כן, אבל אחרי אפגנצן לרנן הוא אומר מילה, בואו נשמע. Zmannen, man hofft, dass es bald zu durchgehen, mit zurückkommen zu den... רגע, מה זה המילה? zu den besseren Zmannen. מצחיקים, מה הוא אומר? לא, מבית צוריק קומן? צוריק גיין? צוריק קומן, zu bessere זמנים. אוקיי, אז נכתוב. מבית צוריק קומן מילה אחת,
מבית צוריק קומן צו בסרה זמנים. אני לא חותם לכם שזה בדיוק מה שהוא אומר, אבל מנסים. אני אגב לא שמעתי אותו אומר לרנן, אתה שמעת? אני כן. אז רגע, 1, 2, 3 מההתחלה. Zmannen, hofft, dass mit all zu doorgaan, met zurückkommen zu den besseren Zmannen, zu den guten Zmannen. Okay. Aber jetzt, jede Sache... mit zurückkommen, נכון, מבית צוריקומן zu die besseren Zmannen, הוא אמר mit zurückkommen, כן? מבית, כמו שאתם אומרים, מבית צוריקומן zu die besseren Zmannen, מההתחלה האדם, נראה את ההמשך. Zmannen, hofft, dass mit all zu doorgaan, met zurückkommen zu den besseren Zmannen, zu den guten Zmannen. Aber jetzt, jede Sache, was man will doch tun, man will doch... zu die besseren Zmannen, פסיק, zu die משהו זמנים. גיטה זמנים. הוא אומר גיטה, אבל אנחנו כותבים גוטה. גיטה, אוקיי. zu die guten זמנים, תוסיפו, zu die besseren זמנים, פסיק, zu die guten זמנים, הוא אומר גיטה, כן, zu die guten זמנים, פסיק, עוד פעם מההתחלה. hofft, dass mit all zu doorgaan, met zurückkommen zu den besseren Zmannen, zu den guten Zmannen. Aber jetzt, jede Sache, was man will doch tun, was man will doch kriegen. יותר מדי. מישהו שמע משהו? ידר זך אני שמעתי. אובר יצט. אובר יצט. כן. תשמיע עוד פעם, כנראה שבלה צודקת. מי התחלה? zu den besseren Zmannen, zu den guten Zmannen. Aber jetzt, jede Sache, was man will doch tun, was man will doch kriegen. אוקיי. אובר יצט, נכון. ואז הוא אומר משהו אין זך או משהו כזה. אובר יצט. זה אין זך. אובר יצט. אני מתחיל לא בדיוק מההתחלה. מההתחלה תתחיל. Jede Sache, was man will doch tun, was man will doch kriegen. Mannen, man hofft, dass mit all zu doorgaan, met zurückkommen zu den besseren Zmannen, zu den guten Zmannen. Aber jetzt, jede Sache, was man will doch tun, was man will doch kriegen. אוקיי. אובר יצט, הוא אמר אובר? אובר יצט. זה ידר זך. ווס. אז בסוגריים מרובעים סיזיידה זך, זה לא היה לי ברור, אבל אולי בלה צודקת, אז בסוגריים סמך גרש סיזיידה זך, סגור סוגריים מרובעים, מההתחלה אדם. Zmannen, man hofft, dass mit all zu doorgaan, met zurückkommen zu den besseren Zmannen, zu den guten Zmannen. Aber jetzt, jede Sache, was man will doch tun, was man will doch kriegen. אוקיי, aber jetzt אין זך הוא אמר? Aber jetzt ist jeder Sach, was man will sich tun oder tun. Aber jetzt ist, ich אמרת, ist ein Sach? Jeder Sach. Ist jede Sach, Ja. was man will sich tun, פסיק. man will sich rühren, נכון? אחי, man will sich tun, פסיק. man will sich rühren, ככה שמעתם גם? זה אני לא זוכרת. אני שמעתי גם מביל זכירן. אוקיי, was man will sich tun, man will פסיק, man will sich rühren, אבל תשמיע מההתחלה, סך הכל זה 40 שניות, כן? Man hofft, dass mit all zu doorgaan, met zurückkommen
zu den besseren Zmannen, zu den guten Zmannen. Aber jetzt, jede Sache, was man will doch tun, was man will doch werden, alles kommt mit der Schwierigkeit. Okay. Und mit Kipurim lekan, und Purim. Psik. Als kommt on mit der Schwierigkeit. Als kommt on mit der Schwierigkeit. הכל בא במאמץ. als kommt on mit השבריקייט. נכניס 3 נקודות ונראה את ההמשך מההתחלה. als kommt on mit השבריקייט. Zmannen, man hofft, dass mit alles zu durchgehen, mit zurückkommen zu den besseren Zmannen, zu den guten Zmannen. Aber jetzt, jede Sache, was man will doch tun, was man will doch werden, alles kommt mit der Schwierigkeit, und mit Kipurim lekan, und Purim lekan. רגע, מה זה? הבנתם משהו? ונמתפונים לכאן ונמתפונים לכאן. עוד פעם נשמע את זה ואז נכתוב. Alles kommt mit der Schwierigkeit, und mit Kipurim lekan, und Purim lekan. אוקיי. Jeder Ruf und jeder Dus. לא, זה ארוך מדי. בלה צודקת. היידיש שלו היא כמובן לא ספרותית. ונמתפונים לכאן, ונמתפונים לכאן. בלי מיט בפעם השנייה. ונמתפונים לכאן, ונפונים לכאן. יפה. ונמתפנים לכאן, ונפונים לכאן. זה הכל ברמזים. זה אומר לא ללמוד, זה אומר לסגור, וזה אומר לא לסגור. זו הכוונה כנראה. מההתחלה, אחרי הפעם השנייה לכאן, נראה. Vor schweren Zmannen, man hofft, dass mit alles zu durchgehen, mit zurückkommen zu den besseren Zmannen, zu den guten Zmannen. Aber jetzt, jede Sache, was man will doch tun, was man will doch werden, alles kommt mit der Schwierigkeit, und mit Kipurim lekan, und Purim lekan. Jeder Ruf und jeder Dus wirft sich heran. רגע. וידר רוב. ידר רוב הוא ידר משהו משצחריים. אז גם בהתחלה היה משהו עם רוב, כשהוא אמר רוב. עוד מעט, לאט. הוא ידר רוב, הוא ידר עוד משהו. זה נשמע עוד פעם, ואז משצחריים, מההתחלה. Schwierigkeit, und mit Kipurim lekan, und Purim lekan. Jeder Ruf und jeder Dus wirft sich heran. רגע, הוא ידר מה? ידר רוב הוא ידר... דוס. הוא לא ידבר על יהודים שומרים מצוות דוס. לא, ידר דוס, כל רב וכל דבר כאילו. הוא ידר... ככה זה ידר דוס. תשמעו. חשבתי שזו מילה גסה, דוס. לא מילה גסה, אבל דר טונקלר, תשמעו, אני פעם השנייה לכם, דר טונקלר עשה מזה מטעמים. באחד ההומוריסקות שלו, הוא צחק מהיהודים הליטאים, הרי ביידיש ליטאית אין נאוטרום ארטיקל, הידיעה הנאוטרלי דוס. הדוס זה רק ביידיש הפולנית, כן? אומרים דוס יינגל, דוס מיידל, ביידיש ליטאית יש דר יינגל דימי, אין דוס. אז דר טונקלר עשה מזה חוכה והתלולה, והוא אמר באיזה הומורסקה, אני אפילו יודע איפה, אנחנו פעם נקריא לכם את זה, הוא אומר, הליטאים, כן, בשבילם הדוס משמש לכל דבר, ואז הוא נותן דוגמה, ואין חייאיתקה, הוטווגשטלת הדוס, entgegen dem Dos von Rebleiser, und es ist geworden dosig, der Dos, וכולי וכולי.
אז אני לא יודע מאיפה, על מי אנחנו מדברים, על בלז. בלז זה יידיש פולנית, אני שואל. אני לא חושב שהיידיש שלו היא באמת מבלז, אבל היא כנראה פולנית. כנראה פולנית. פולנית, אני לא יודע, זה פולנית. שלום. שלום, שלום. מה זה שווריקייט? שווריקייט זה קושי. קושי. שווריקייט. אני רוצה להזכיר לכם, ברשותכם, שהדרשה שדרש הרבי מבלז בשואה, והוא ביקש מצאן מרעיתו להישאר, וששום דבר לא יאונה להם, והוא עצמו ברח להונגריה, ובסרטיפיקט ציוני עלה לארץ, זה היה סמל ההתבזות שלא מזכירים אותו היום. אבל אתה יודע מה היה הנימוק? יש נימוק, אנחנו צריכים להסתכל תמיד על אנשים עם השקפת עולם שונה מאיתנו, אנחנו צריכים להסתכל על מה שהם אומרים, להשתדל להיכנס למוח שלהם, ולא להשקפת העולם שלנו. עד כמה שאני מבין, חסידים שטענו, וזה לא רק הוא, זה גם הרבי מגור עשה אותו דבר, אם אני לא טועה, הטענה שלהם, שכמובן מבחינת השקפת יהודי מודרני, נקרא לו חילוני, היא לא מתקבלת. אבל מה הייתה ההשקפה שלהם? קראתי את זה באיזה מקום. הם אמרו, את זרע הקודש צריך להציל. הם כאילו טענו, ואני לא יודע אם זה היפוקרסי, או שבאמת האמינו בזה, הם ודאי האמינו בזה. הם אמרו, כן, במקרה ויקרה באמת מה שלא צריך לקרות, את זרע הקודש, את הרבה, צריך להציל, כדי שצאצאיו ימשיכו את השושלת. אנחנו כמובן מסתכלים על זה בביקורת מודרנית ובלתי מאמינה בסגנון שלהם. אבל הם היו כנראה משוכנעים, כן, שלפחות את זרע הקודש צריך להציל במקרה ו. עכשיו, לך תצדיק את זה. כן? מבחינת השקפת העולם שלנו כיהודים מודרניים, זוהי היפוקרסי. אבל הם כנראה לא הסתכלו על זה מנקודה כזאת. טוב, אז אנחנו ממשיכים עם הדוס. אז תלך קצת אחורה, אדם, כדי שנראה את ההמשך. Schwierigkeit, nämlich die Punem lekan, in jeder Ruf, in jeder Dus, wirft sich heran, אוקיי, וידר רוב וידר דוס, דוס, כמו ששלמה אמר נדמה לי, יש פה שלילה, כן? כל אחד שלא כדאי לשמוע בקולו, נישט זיך הריים. מתערב. ובזה יש רמז, כן? שהוא לא מקבל את הרבנים החרדיים שאומרים שצריך לסגור את בתי הכנסת. אדם תלך פה... רדס. סליחה? אני שמעתי משהו רד, אחרי ידר רוב וידר דוס, רד שמעתי, מדבר כאילו. כן, אתה צודקת, רד ניש שיחריים. רד מדבר, פסיק ניש שיחריים, מערב את עצמו איפה שהוא לא צריך. שיחריים משום במובן של... סליחה. כן, בבקשה. Aber jetzt, jede Sache, was man will doch ziehen, was man will doch klären, alles kommt zu mit der Schwierigkeit, nämlich die Punem lekan, in jeder Ruf, in jeder Dus, wirft sich heran, in Eizes, in jeder... הבנתם משהו? אני לא. זה כמו רצח, רופצח, הריין. אני חושב, בלה,
הוא התחיל להגיד ידר רוב וניידר דוס, רט, ואז הוא התחיל לגמגם קצת, ואז אמר מישצי חריים. יכול להיות. אבל אחרי זה. אני שמעתי משהו לגבי עצות. תשמיע עוד פעם, קצת קודם. Kunem lekan, jeder Ruf und jeder Dus redt sich bis zu heran, so Zeies, so Zeises und jeder זוגט. זוג דייס. לא מיש זכריים. לא, אחרי מיש זכריים זה ברור, אבל אחר כך הוא אומר, אולי באיזה יידיש פולנית, זוג דייס, זוג דייס, אומר דעות. זה פולנית. כן. יש למעלה תרגום, אז אפשר לראות את זה. מתערב ואומר דעות ונותן עצות, כל אחד מחזיק את התורה בכיס שלו. אז זה זוג, אז תרשמו, כי אנחנו לומדים לכתוב ביידיש עדיין. זה נורמל, זה יידיש בוורשאו. אנא, רק רגע. אז זוג דעות, ומה עוד? שלמה, מה? איך? ונזוגת עצז. ונזוגת עצות, זוג דעות, ונזוגת עצות. אנחנו מחפשים את הפואנטה, איפה שהוא אומר שצריך להמשיך נורמלי. Kunem lekan, jeder Ruf und jeder Dus redt sich bis zu heran, so Zeies, so Zeises und jeder oder Zeuer und die Käschene. איך התרגום שלו למעלה? הוא אומר משהו עם איזה כיס, מה? הוא אומר שהתרגום נותן עצות וכל אחד מחזיק את התורה בכיס שלו. זהו. אז תשמיע עוד פעם אדם, ואז לפי זה אנחנו נוכל אולי להבין. Jeder Ruf und jeder Dus redt sich bis zu heran, so Zeies, so Zeises und jeder oder Zeuer und die Käschene. אוקיי. וניידר הודי תוירה אינדיקשנס. בכיסים. וניידר הודי. הוא מדבר בזלזול. זה לא מתאים לרב. זה כסות. כן? וניידר הודי תוירה אינדיקשנס. כאילו אצלו לא. bis zu heran, so Zeies, so Zeises und jeder oder Zeuer und die Käschene, verbunden mit dem Gefallen von der Regierung. כן? משהו על הרגירונג, על הממשלה, אבל מה הוא אמר קודם? שאלתי רבונים. Das und jeder oder Zeuer und die Käschene, verbunden mit dem Gefallen von der Regierung mit Gefallen von רבונים. איך שלמה התרגום למעלה? הרשויות רוצות, הממשלה בעצם, רוצות למצוא חן בעיני הרבנים, זה לא הפתרון. זה הפוך. לא, אבל קודם. הרבנים רוצים למצוא חן בעיני הרשויות. זהו. אז נשמע את זה עוד פעם, דירבונים, נשמע את זה. Zeies, so Zeises und jeder oder Zeuer und die Käschene, verbunden mit dem Gefallen von der Regierung. רבונים will gefallen אולי, רוצים למצוא חן. הרבנים רוצים למצוא חן בעיני הרשויות. כן, בסדר, עכשיו אנחנו להבין את היידיש. רבונים will gefallen די רגירונג. פאר דה רגירונג או די רגירונג? אני חושב שדי רגירונג? לא, אין ספק שהוא לא למד, זה לא יידיש של איבו. bis zu heran, so Zeies, so Zeises und jeder oder Zeuer und die Käschene, verbunden mit dem Gefallen von der Regierung. רבונים will gefallen, רוצים למצוא חן. רבנים will gefallen, פאר דה רגירונג, זו יידיש קלוקלת לגמרי, כן? הוא אומר פאר או פון? אני פאר. חושבת
פאר, אתה יכול אדם להשמיע לבלה עוד פעם? בוודאי. Zwischen jeder und der Zeuge und der Kassene, verbunden mit dem Gefallen von der Regierung שמעתי פון. פון? כן. טוב, הוא מדבר מתחת לאף, פונפט, כמו שאומרים ביידיש, שאי אפשר לדעת בבירור איזה תנועות הוא מבטא. אז שיהיה פון או פאר, לא משנה. רוצים למצוא חן, התרגום הוא נכון, בעיני הממשלה, נראה עכשיו את ההמשך, תראו מה זה 40 מיליון. verbunden mit dem Gefallen von der Regierung mit dem Gefallen verbunden. הבנתם משהו? וכאילו? לא, und der Regierung. כן. אני לא בטוח לומר ויל או וילן, אבל פאר... הרשויות רוצות למצוא חן בעיני הרבנים. תשמיע עוד פעם, und die Regierung, כן, קצת קודם. verbunden mit dem Gefallen von der Regierung mit dem Gefallen verbunden. Okay, und die Regierung will gefallen für die Rabbonim und die Regierung will gefallen für die Rabbanim. מה שהוא אומר שהרבנים האלה ששומעים לתקנות עושים קנוניה עם הממשלה. שזה לא עניין מעשי, כן, להינצל מהקורונה, זה רק עולם תחתון שרבנים עם ממשלה, ממשלה עם רבנים, כן, אוקיי. Und der Zeuge und der Kassene, verbunden mit dem Gefallen von der Regierung mit dem Gefallen verbunden, nicht kein Eisig. Sie ist nicht kein Eisig, הבנתם? כן. Sie ist Samech Gerisch, sie ist nicht kein Eisig, kein Eisig. זהו. כן. Von der Regierung mit Gefallen verbunden, nicht kein Eisig. Nur so 4 so wie man es geführt. מה הוא אמר? אחרי עסק? אגב, אני חושב שהוא לא אמר סעיז נשתקן עסק, הוא פשוט אמר נשתקן עסק. בסדר. והתרגום למעלה בהמשך, מה הוא אומר? צריך לנהוג כפי שנהגנו עד היום. אז בואו נשמע את זה. זה הפואנטה, כן? Nicht kein Eisig. Nur so 4 so wie man es geführt. אוקיי, בסדר. נקודה. מדרף זיך פירן, זה שמעתי, צריך לנהוג. מדרף זיך פירן, צריך להתנהג. פירן זה להוביל, אבל גם להתנהג. מדרף זיך פירן, צריך להתנהג. עוד פעם, את ההמשך. Nicht kein Eisig. Nur so 4 so wie man es geführt. אוקיי. מדרף זיך פירן, azoi wie men hot, מדרף זיך פירן, azoi wie men hot, אחרי ההוט כבר לא תפסתי. גפירט. איך? גפירט. במאוד זיך גפירט. תשמיע פעם אחרונה. Mit Gefallen von der Regierung mit Gefallen verbunden, nicht kein Eisig. Nur so 4 so wie man es geführt. azoi מאוד זיך, ואז לא הבנתי. מאוד אלמול. מאוד זיך אלמול. מדרף זיך פירן, azoi wie מאוד אלמול, ולקראת הסוף תשמיע עוד פעם, כל פעם, כן, אלמול. Nur so 4 so wie man es geführt. azoi wie מאוד זיך אלמול, גפירט אתה חושב? כן. azoi wie מאוד זיך אלמול, גפירט. צריך לנהוג כמו כן, כמו שהתאהבנו תמיד. זה סוף 40 השניות הקשות האלה? יש לנו עוד משהו, עוד משפט. עוד 4 שניות. Ich kann Eisig. Nur so 4 so wie man es geführt. Nein, helfen.
ומסיקים מגשים נזק. סווטגורנישט הלפן? אייברשטר ותהלפן. לא, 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 לפני זה. הוא אמר סווטגורנישט הלפן, שום דבר לא יעזור. Also im Psalm geführt, Neibes helfen, ומסיקים מגשים נזק. השאלה, האם הוא אומר סווטגורנישט הלפן? לא, לא, דר אייברשטר. לא, אבל זה אחר כך. לפני ההלפן, מה הוא אומר? שלמה, לפי התרגום, מה כתוב? והשם יעזור ולא יהיו לנו נזקים. אז בלה אומרת, דר אייברשטר ותהלפן? כן. תשמיע, אדם. Also viermal sind wir Psalm geführt, Neibes helfen, ומסיקים מגשים נזק. אתם שמעת דר אייברשטר? אני שמעתי עם ישראל. מה שמעת? אני שמעתי עם ישראל, אבל זה לא מסתדר. תשמיע עוד פעם. Psalm geführt, Neibes helfen, ומסיקים מגשים נזק. ונזק אני גם הצלחתי עכשיו לשמוע. לא, אתה השמעת מיד, תלך אחורה קצת. לפני ההלפן. Nicht kein Eisig. Also viermal sind wir Psalm geführt, Neibes helfen, ומסיקים מגשים נזק. נישט הלפן, אבל מה הוא אומר? נישט הלפן, הוא לא אומר הלפן. אני חושב שהוא אומר סטגורנישט הלפן. Nicht kein Eisig. Also viermal sind wir Psalm geführt, Neibes helfen, ומסיקים. מה אתם אומרים? יש שם נישט הלפן, אז זה לא יכול להיות דר אייברשטר ותהלפן. Nicht kein Eisig. Also viermal sind wir Psalm geführt, Neibes helfen, ומסיקים מגשים נזק. זהו. התרגום כאן... נזק. לא, הנזק זה אחר כך. העניין, מה יש לפני ההלפן? אני הבנתי... בתרגום זה השם יעזור. לא, מכיוון שכתוב נישט הלפן, אז לא יכול להיות השם לא יעזור. הנישט... אני לא שמעתי נישט הלפן, אני שמעתי הלפן. אדם, תשמיע לנו לפני ההלפן, הוא אומר נישט. תנסו לשמוע. Also viermal sind wir Psalm geführt, Neibes helfen, ומסיקים מגשים נזק. אוקיי, אני אנסה להפריד את זה. הוא אומר איזושהי מילה, אני לא מצליח להבין מה המילה. גם אני לא. ננסה רגע רק להקשיב למילה. Also viermal sind wir Psalm geführt, Neibes helfen. מה שהוא אמר עכשיו. שמעתי את הנישט. ואני מבין הרי הוא מדבר מתחת לאף, פרפומפט. סגורנישט הלפן. הנישט הלפן ברור לי, והסגורנישט הלפן, סווטגורנישט הלפן. כך אני הייתי. אתם יודעים, תשימו בסוגריים מרובעים, זה לא כמו התרגום. סווט, סמך גרש, וו עינטט. סווט גורנישט, הגורנישט הוא מורח. סווט גורנישט הלפן. אם אני מבין נכון, הוא טוען, סגירת בתי התפילה לא יעזור. אני רגע נשים את זה עוד פעם. Also viermal sind wir Psalm geführt, Neibes helfen, ומסיקים מגשים נזק. אוקיי, אחרי ההלפן, מה הוא אומר? הוא אומר מילה בעברית. אני שומע נזק, זו המילה האחרונה שהוא אומר. נויזק. נזק. נויזק. Psalm geführt, Neibes helfen, ומסיקים מגשים נזק. נויזק. לא, תעזבו את הבעיה הזאת. איך אדם?
לא, אי אפשר להבין לדעתי. אוקיי, שלמה, מה התרגום שם? כאן זה לא איזה תרגום רשמי, אבל צריך לנהוג כפי שנהגנו עד היום, והשם יעזור, לא יהיו לנו נזקים. לא, אני חושב שהתרגום כאן, אתם יודעים, את התרגום אני משער שנתן מישהו מטעם הרבי מבלז, כי אני בכל זאת עוסק ביידיש כל חיי, נורא קשה להבין מה הוא מאנפף שם מתחת, אז מישהו מטעמו שיכתב את זה לעברית. זה לא איזה כתב ברדיו שהבין מה הוא אומר ותרגם. לא, זה עקיבא וייס, הוא כתב, אבל הוא מתמצא הוא בא מהקהילות האלה. הוא לאו דווקא יודע יידיש. אבל הרבי הזה מדבר בצורה שהיא לא עוברת היא לא עוברת לקהל. גם לא... תשמעי, אני לא מבין מה הוא אומר. ואני קצת יכול לעשות לי טרנספורמציה מדיאלקטים וכולי. זה דיבור מרוח, ועל כן זה פותח פתח לאינטרפרטציות של חסידי הרב, ויש מקום, לפחות תיאורטי, שהם יסלפו את דבריו. אתם מכירים את, מי זה היה? גולדברג, שמו אמיתי, הקומיקאי, הסטנדאפיסט, הקלאסי, שמה שמו? שבאחד הסקצ'ים שלו הוא מתרגם מה שאומר איזה קצין מהאום באנגלית, והוא לא כל כך מבין מה הוא אומר, אז הוא משפץ מה שהוא אומר. שייקי אופיר, שעושה חוכא ואטלולא בכוונה, על ידי אינטרפרטר, כשמתרגם את הדברים בצורה לא נכונה, כדי מין צנזורה, טוב, לא חשוב. אנחנו עשינו תרגיל קשה, אבל זה נתן לנו, אני מקווה, קצת מושג, מה זה דיאלקטים, כן, ומה זה דיבור, אפילו בדיאלקט, בצורה קשה להבנה, שפותח לדעתי פתח לאינטרפרטציות של החסידים של הרבים האלה. ואני לא אומר את זה בזלזול, אלא הרבים האלה שמדברים מתחת לאף, וחסידיהם שבאופן סטטיסטי חייבים לפרש אותם, כי היידיש שלהם לא מובנת. הם לא אורטורים, הם לא נואמים. אגב, יש לי שני דברים להגיד בהקשר הזה. כן, אגב. ראש כסקול, מסתבר שהרבי מבלז חלה בקורונה לפני כמה חודשים. כן. זה פורסם היום. כן. ודבר שני, שנה שעברה הייתי בסיור, היינו סיור כזה קטן לפני שהקורונה התחילה, ונכנסנו כן. ל100 שערים. כן. והיה מאוד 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 קשה, פגשנו את יואל אישקרויס שם, היה מאוד קשה להבין את היידיש שלהם, ולהם היה קשה להבין את היידיש שלנו. בדיוק. ויש כל מיני מושגים שמשתנים גם, המושג לרנן אצלנו זה הרי ללמד. אצלנו זה ללמוד. לא, רגע, ביידיש אצלנו, ביידיש בכלל, לרנן זה גם ללמוד וגם ללמד. בשבילם זה אויס לרנן, זה ללמד, הם לא הבינו למה אנחנו... לא, אדם, אני חולק על זה. אויס לרנן זה ללמוד סוגיה עד הסוף. לרנן זה לרנן תוירה, ללמוד תורה, ולרנן השפרח זה גם ללמד וגם ללמוד. ביידיש זה דו משמעי, תלוי בקונטקסט. זה אני אומר לך באוטוריטה של מורה ליידיש. כן? לא, זה מה שאני מכיר גם. אתה תוכל לסתור אותי רק אם תביא אוטוריטה
גדולה ממני, זאת אומרת מישהו שעוסק, או שהוא יותר זקן ממני, או שהוא עוסק ביידיש והוא לינגוויסט שאני לא. אבל אני לא מסכים שלרנן זה אצל שומרי מצוות יש לו משמעות אחרת, לא, זה אותה יידיש, זה כמו שלרר זה גם ביידיש רבים וגם יחיד. יש מילים כאלה שניתן לפרשם אותם לשני כיוונים, תלוי בקונטקסט. אבל זה שאתה אומר שהתקשית להבין את היידיש, זה מפני שהם מדברים בסגנון של דיבור בדיאלקט. והדיאלקטים לפעמים, מרוב שזה שפה מדוברת יומיומית, ואין לה דקדוק, ולא מלמדים את זה כסיסטמה בשפה, הדיאלקטים נוטים למחוק אותיות מסוימות, שדוברי הדיאלקט מבינים גם כשמוחקים אותיות פה ושם. אבל לכן, ליידיש, לכלל יידיש, יש דקדוק ויש אורתוגרפיה ברורה, כן? אבל גם ביידיש ליטאית יש סבתא שלי, במקום להגיד, אני הזכרתי לכם שאני גרתי עד גיל 19, לפני שעליתי ארצה עם הסבתא שלי והסבא שלי באותו בית. אז היא ביידיש הפסקאית שלה, היא לא הייתה אומרת אסטות מרווי אנאויר, כואבת לי אוזן. היא הייתה אומרת, איך היא הייתה אומרת? זה היה לגמרי לא יידיש תקנית. היא הייתה אומרת, תנו לי להיזכר, טוב, כרגע שכחתי, קודם אויר היא לא הייתה אומרת אויר אלא עבר, כן? שזה דיבור דיאלקטי לגמרי, על אויר. כן? כמו שהרבי מבלז אמר מילים בדיאלקט פולני, מילים עבריות שקשה היה לנו לתפוס. הצלילים בדיבור הדיאלקטי, כן? הם שונים של אותיות בדיאלקטים שונים. טוב, עשינו תרגיל, אני לא מצטער שהשקענו קצת זמן, היה לנו הדגמה, והמסקנה שלי הייתה שאני לא הייתי סומך על התרגומים, כן? מי שראה את הסרט מנשה, שם גם מדברים ביידיש חסידית שקשה מאוד להבין. איפה שהבן של מרים טרין, כן, ראובן. השחקן הראשי. כן. כן. סליחה פרופסור, יש לי שואל. אני had gelezen, Chaim Grade, the article from you, professor, and was... רגע, קראת את המאמר שמי כתב? כן, אני had gelezen, the article, the Chaim Grade, wegen Chaim Grade. Wer hat geschrieben dem Artikel? Der Professor. Der Professor. Ihr Artikel, אז תגידי משפט שלם. Ich habe gelesen Ihr Artikel. קראת את המאמר שלי, כן, טוב. There was writing, the Holocaust... אני כתבתי באקדמיה אדו 5 מאמרים על גראדה. על איזה מאמר את מתכוונת? כן, זה היה, זה הולוקאוסט ליטרטור in יידיש, there was יצחק קצנלסון, אברהם זטלין, קצטניק, מרדכי סטריגלר und אלי וייסר. למה אין לי... ויזל. כן, למה אין לי חווה רוזנפלד? ist nicht der Holocaust ליטרטור? רגע. Just to know, because...
No, I don't understand your question. You are saying that you read articles I wrote about a series of Yiddish writers. 10 Holocaust and you are writers. Asking, one moment, and you are asking why I didn't write an article about Chava Rosenfeld? No. In the article was the names of the all Holocaust literature schreiber. In which article? About the Chaim Grade Vilna Rabbinic Seminary of the Musar movement from the Edu. But in Edu, in Academia Edu, I published 5 articles about Grade. You must tell me which title of which next article? time for the next after tomorrow. But my question is if the Chava Rosenfarb was the Holocaust writer or not. Okay. If your question is whether Chava Rosenfarb, when she was about 18 years old in the Lodz ghetto, whether she wrote in the ghetto. She didn't wrote, she wrote in the ghetto, but I think we have no texts from the ghetto. But after the Holocaust, after the war, she was a survivor and she wrote about the Holocaust many things. And I wrote about her even in, if not in Academia Edu, I wrote somewhere else. She is one of the survivor writers who wrote about the Holocaust after the war. During the war, she wrote poetry. We have not the manuscripts, but she was reading her poetry in the Lodz ghetto in a group of Yiddish young writers in the Lodz ghetto, which gathered in the house of Miriam Ulinover. Miriam Ulinover is a poetess, a Yiddish poetess who wrote before the war, and she was a kind of mentor for younger Yiddish writers in the Lodz ghetto, and they came in the Lodz ghetto to her house to read their poetry. But we have not the manuscripts of what they read there. עניתי לך, תודה. תודה, תודה. טוב. אנחנו רוצים לחזור למוניש, אלא אם כן יש שאלות. אז נחזור למוניש. אפשר להעלות אדם את הטקסט ולהיזכר איפה עזבנו אותו לפני כ3 שבועות, חודש. קראנו עד 127 גמרנו. גמרנו 127. גמרנו 127. אבל צריך לעבור ל-128. 128, ואנחנו רוצים לגמור את הפואמה כמה שיותר מהר, ואז אנחנו נבקש למי שקורא עם פחות בעיות, לקרוא, איך אומרים, הצברים דוך. אדם, אתה רוצה? לא מפורן. מה? נתחיל עם 127? כן, כדי להיזכר. זה משהו אחר, המלאך הלא טוב. Heusig macht der schlechter Malech, räumt den linken eurer rein. Hast noch Zeit auf eurem Hobbe, und wird dir Moichel sein.
אוילם הבה. כן. חויזק מחדר שלכתר מלך, המלאך הרע זלזל או לא זלזל, עשה צחוק. צחוק מהמלאך הטוב, כן. macht Häuser, ja. made fun of. רוימת אין לינקן אויר הריין. רוימת? לוחש. לוחש באוזן השמאלית פנימה. כן, למה באוזן השמאלית? כי שם הוא נמצא. המלאך הרע נמצא על כתף שמאל, הטוב על כתף ימין. כי הוא אצל הניש גוטה בצד שמאל, כן. הלאה. סטיכומטיה נראה לי, בעולם של תיאטרון נקרא. הוס נוח צייט אף אוילם הובה. הבה. אוילם הבא. הבה. יש לך עוד זמן עד לעולם הבא. ונער ודיר מויכל זין. והוא יסלח לך. כן, זה מין גישה נוצרית, שאם אתה תתוודע על החטאים שלך, אז אלוהים יסלח לך. אוקיי, הבית הבא. 128. Zieh hat Ruven nicht gesündigt, oder David und Bathsheba. Alle seinen in Gan Eden, weil hat gute Teva. weil hat gute Teva. Bathsheba Teva. שורה ראשונה. גאוני. האם ראובן לא חטא? נכון. אני שואל פה מי זה ראובן הזה. מישהו יודע תנ"ך? כן, כן, אבל זה לא מופיע בתנ"ך, זה מופיע במדרש לדעתי. יפה. המדרש? שראובן חטא עם בלהה נראה לי. שהוא רואה אותה בתוך המים ובגלל זה הוא לא מקבל ברכה. יפה. אז יש פה הפניה למדרש שאני לא הכרתי, לא זכרתי. הלאה, שורה שנייה. oder דוד und Bathsheba. או דוד ובת שבע. alle seinen in גן עדן. הם כולם נמצאים בגן עדן. כן. ויילר הוט גוטה טבע, בגלל שיש לו טבע טוב. מי זה הוא? אלוהים. דרייברשטיין. נכון. זה ממש גישה נוצרית. כן. אתה חוטא ואז אתה מקבל אבסולבנציה, או איך שקוראים לזה? מחילה. אוקיי. הבית הבא. 129. Una liade krum matrer ina wintertog tainis. Una vortig wel nicht mehr. Una gleib die raf נאמנס. נאמונס. תקרא את זה עוד פעם, אבל השורה הראשונה לא הבנתי. איך השורה הראשונה? Una liade krum matrer. רגע, על יד קרום. תקרא את כל הבית עוד פעם. על יד קרום אטרר. על יד קרום אטרר. una winter toga tanis. אינה winter toga tanis. כן, אינה winter toga tanis. una wort. Ich will nicht mehr. und gleib dir auf nemanes. gleib dir אפנמונס, הטנס, אפנמנס, כן? אוקיי. הבית הזה, אנחנו יודעים שמדבר היצר הרע. אז הוא נותן לו את כל הארגומנטים, למה יש לו זמן לעולם הבא, כי לא משנה מהו החטא או החטאים שלו, אלוהים יסלח לו. איך הוא יסלח לו? עכשיו באים מה צריך לעשות כדי שאלוהים יסלח לו. שורה ראשונה, על יד קרום פסיק אטרר. מה זה המילה ליד? איזה שהוא? איזה שהוא. מה זה קרום? קרום, לא. עקום. זו מילה קשה. איך? עקום. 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 זאת אומרת,
מה שהיצר הרע אומר לו, אתה ברגע שתרצה לחזור לך מהחטא ולבקש מחילה, זה מספיק אם תעשה עווית. הקרום זה לעקם את האף או את הפנים, אז תעשה איזושהי עווית כלשהי, קומה, אטרר, תזיל איזושהי דמעה. שורה הבאה, מה עוד תעשה כדי לבקש סליחה? In a winter tog a taines, מה זה in a winter tog a taines? ביום חורף, בתענית, תענית, אל תאכל ביום חורף, אני לא יודע מתי יותר קל לא לאכול, ביום חורף או ביום קיץ, כנראה שהכוונה של היצר הרע, זה תבחר לך איזה יום חורף, שקל יותר לא לאכול. הלאה, שורה הבאה. ונבות, יכבל נשמר. תרגום. ואיזו מילה. תגיד איזו מילה, יכבל נשמר. מה זה? אני לא אעשה זאת יותר. זאת אומרת, אני לא אהיה יותר. repentance, זאת אומרת, יכבל נשמר, אני יותר לא אעשה את זה, זאת אומרת, אתה חרטה. בדיוק מה שעושים מול הכומר. שורה הבאה. ונרגלייב דירף נאמנס. אף נאמון. נאמונס. כן. נאמונס. והוא מאמין לך, אני מבטיח. הוא מאמין לך עם good face, היינו אומרים. הבית הבא. מה זה ליידה? ליידה זה שקרית? מה זה ליאדה? ליאדה. אז אדם אמר לנו כלשהו. מי שרוצה לבדוק במילון, אני הייתי מוכן לבדוק את זה. אני חושב שאדם צודק. תסתכלו למי יש הרכבי. למישהו יש? ליאדה, אצל מילון מדם, any, no matter what, כלשהו, בסדר. כמו שאדם אמר, על יד קום, עווית כלשהו של הפנים, כן, אני מצטער, כן, כן, אטרר, כן, מזילים דמעה, כל הטכניקות כדי להביע repentance, כדי להביע חרטה, כלפי חוץ. הבית הבא. Azoi tanen die Malochim, und der Rischuv deuert nicht lang, weil sie weiß sich bald im Fenster, und es hört sich ihr Gesang. תקרא את זה עוד פעם, אני אתקן קצת את הקריאה, כי המוזיקליות לא סובלת עקימות. שורה ראשונה. Azoi tanen die Malochim. azoi tainen, לא טענן אלא טיינן. azoi tainen די מלוכים, שורה שנייה. בעין, זה לא יהודים. זה בעברית אבל. זה בעברית. אז הוגים את זה אחרת ביידיש. טיינן, כן, ביידיש הוגים מילים עבריות שונה, אנחנו דיברנו על זה בשיעורים קודמים, אבל לא ניכנס לזה עכשיו. azoi tainen די מלוכים, שורה שנייה. Und der Yishuv deuert nicht lang. Und der Yishuv deuert nicht lang. יש שם עין, הוא הוציא את העין אולי, בשביל המקצב. איפה? במילה דוירת. יש עין? אין עין. אין עין, אבל יש גרש. לא. כתוב דוירת? ד' ו' י' ר' ט'. אוקיי. היה צריך להיות לפני הרש, היה צריך להיות גרש. למה? כי הוא השמיט בשביל המקצב בשיר את העין. היה צריך להיות כתוב דויר, אבל בשביל המקצב הוא צריך להוציא את העין, ונדר יישוב דורט נשלג. כן? כמו שהרבי מבלס, כן, שמשמיט אותיות. והיישוב, הכוונה ליישוב הדעת, כן? היישוב הדעת של אלוהים,
דוירט נישט לנג, לא אורך זמן רב. עוד מעט נחזור לתרגום. שורה הבאה. weil sie weiß sich bald in Fenster. שורה האחרונה. Und es hört sich ihr Gesang. אוקיי, עכשיו מתרגמים באופן מסודר. שורה ראשונה. הזוי טיינן די מלוכים. תרגום. כך טוענים המלאכים. זה אומר היצר הרע, כן? כן. הוא מביא אוטוריטה עוד יותר גדולה ממנו. זה כל המלאכים שיושבים ליד אלוהים, הם ככה טוענים, אל תדאג, אתה תתחרט ותשב בגן עדן. שורה שנייה. Und der יישוב דויט נשלן, ויישוב הדעת לא אורח הרבה זמן. אלוהים, אחרי שאתה תתנצל ותעקם את הפנים ותזיל דמעה וכולי וכולי, תגיד יותר לא אעשה, אז יישוב הדעת של אלוהים לא אורך זמן רב, דוירט נשלן, והוא מחליט לגן עדן. שורה הבאה. weil sie weiß sich bald in Fenster. סליחה, אולי אני טועה, ויישוב הדעת לא של אלוהים, יישוב הדעת של מוניש, הרי הוא צריך להחליט האם הוא שומע ליצר הטוב או ליצר הרע, כי בכל אוזן הוא מקבל ארגומנטים סותרים. אז אני מתקן את עצמי, ונדר יישוב הדעת של מוניש לא אורך זמן רב, הוא מחליט. למה לא אורך זמן רב? כי... מיכאל יצא. נגיד בשער של כדורגל, באמצע. מצד אחד יש לו דלי של מים, מצד שני יש לו דלי של מספור. והוא עומד בדיוק באמצע. לאן החמור ילך קודם? הוא ילך קודם לאן שדוחפים אותו. אז מוניש שומע את הארגומנטים, והדחיפה באה בשורה השלישית. למה יישוב הדעת של מוניש לא אורך זמן רב? כי תוך כדי שהוא חושב מה לעשות, לשמוע ליצר הטוב או ליצר הרע, בשורה השלישית, weil in Fenster weiß sich, איך השורה? weil sie weiß sich bald in Fenster. מכיוון שהיא, מרי, weiß sich, מראה את עצמה, בחלון. יד בחלון. שורה אחרונה. Und es hört sich ihr Gesang וזמרתה? כן, שירתה נשמעת. וזה כבר גורם הדוחף אותו כנראה לשמוע את צד שמאל. הבית הבא, בלה אולי? אוקיי, איזה? זה 131. 130. כן. פלאמן ברנן ihr in Eugen, alle Teives in ihr Lied, und flieht schon Pfeil von Beugen, und das Blut seins kocht und sieht. אוקיי, שורה ראשונה. Flammen brennen ihr in Eugen, להבות בוערות בעיניים שלה. שלה, זאת אומרת, זוהי מין לילית מפתה. שורה שנייה. alle Teives in ihr Lied, כל התאוות בשיר שלה. רבותיי, בימינו, בחברה הישראלית, חרדים שומרי מצוות קיצוניים לא באים לשמוע שירתה של אישה. למה? בגלל הפסוק כל באישה ערווה. כל באישה ערווה. זה בדיוק מה שפרץ מכוון,
שירתה של אישה מעוררת את התאוות, ולכן אסור לשמוע קול של אישה. פרץ כאן מסתמך על מסורת עתיקה. שורה הבאה. Und flieht schon Pfeil von Beugen, והוא... מי זה הוא? מוניש? ומוניש פליט שוין. אף, כמו חץ מקשת. נכון. Beugen. כן. Und das Blut seins kocht und siedt. והדם שלו רותח וזיד, זה חוטא, אני לא יודעת. לא, אז מה, תראו, בתוך סיר, כאשר המים רותחים, יש שתי דרגות, מתחת ל100 מעלות ומעל. מתחת ל100 אנחנו שומעים את הבול בול בול, אבל זה עדיין לא מים רתוחים. מעל ל100 זה זית. אסכוך כאשר מתחילים המים, כן, לעלות בועות, אבל עדיין לא הגיעו ל100 מעלות. זית זה כאשר המים כבר רתוחים, זאת אומרת כאשר הם כבר הרגו את כל הבקטריות. כוח מוזית זה שתי דרגות של רתיחה, אחת מתחת לרמה של איך לקרוא לזה, של הרתיחה האבסולוטית. אוקיי. מתבשל ורותח. איך? מתבשל ורותח. בדיוק. הבית הבא. 132. Tausend Grillen, tausend Spinnen, Fledermaus und Eilenherren. Seier singen, lachen, kuschen, seier singen, lachen, kuschen, seier kuschen, halsen, schweren. אוקיי, גמרנו. מוניש נפל בפח של מרי, ואז פרץ כותב בית עם אפילוג. שורה ראשונה. Tausend Grillen, tausend Spinnen, 1000 צרצרים ו1000 עכבישים. כן. Fledermaus und Eilenherren. זהו, האיילן הזה לא ברור לי. איזה אותיות זה? א', י', י', למ', נ' סופי. זה לא נשרים? נשרים? נשרים, לא. נשר. לא. לא, רגע, מה החיה הראשונה? פלדרמייז, עטלף. פלדרמייז, עטלף, ואיילן. אני לא יודע מה זאת המילה הזאת, איזה חיה זאת. אפשר לנסות א', י', י', למ' אצל הרכבי? אני חושב שאדם קודם חיפש את זה. הנה, זה ינשוף. אייל זה ינשוף. יפה, יפה. אז הזואולוגיה שלי איילן חרן. חסרה. אוקיי. אז כן, אם זה ככה... תווים של אייל, שזה ינשוף. כן. אז עטלפים וינשופים, כן? קרן, נשמעים או שומעים? שומעים. זר זינגן, לחן, קושן. זייר זינגן. זייר. כן. מה זה זייר? שלהם. שלהם. השירה, הצחוק, הנשיקות, נישוקים. של מי? נשיקות. כל החיות האלה. לא, רבותיי. של מוניש ומרי, נו מה, כן. נכשל. אז הם, כל החיות האלה שבתוך החורבה, שומעים זייר, אז אמרנו,
את השירה, את החוק, את הנשיקות וכולי. שורה הבאה. זר קושן, הלזן, שוורן. אוקיי. את הנשיקות שלהם. הלזן. הלזן, אני לא יודעת מה, ושוורן. חיבוקים. חיבוקים. הלזן זה אומנם צוואר, אבל הכוונה זה חיבוקים. הלד, כן. הלזן זה לחבק. שוורן. השבועות שלהם, אחד לשני. הם נשבעים אהבה זה לזה. מצליחה פרופסור, זה על דה פלדר מייס, דה קושין, או דה מוניש? לא. I lose my, I don't know, if the this Fledermeisen, they have to kiss it, they are kissing and the... לא. החיות, the animals, which are in the... בחורבה, איך אומרים חורבה באנגלית? Which are in the ruined house, where Monish meet Marie. They hear... Boygen, כן? They are the test, they are the, איך אומרים, עדים. Witnesses of the love between Monish and Marie. Okay. All the animals. Okay. שורה הבאה. איזה בית אנחנו? 133, כן. 133. אונר שוורט ihr heiße Liebe bei sein Leben, beim Gesund. bei sein Leben. נכון, Leben, beim Gesund, doch sie schmeichelt. אז השבועה טרוגת weg der leichter Wind. יופי, שורה ראשונה. אונר שוורט ihr heiße Liebe, הוא נשבע לה באהבה חמה. כן. לא, בא לה לאהוב אותה אהבה חמה. שורה הבאה. bei sein Leben, beim Gesund, הוא נשבע לה בחיים שלו, בבריאות שלו. כן. דוח זה schmeichelt. דוח. מה זה הדוח? דוח. עם זאת? כן, עם זאת או אבל, כן. זה schmeichelt, אז השבועה, אבל היא מחייכת. היא מאוד סקפטית, והיא מחייכת. והיא אומרת, שבועה כזאת, der leichter Wind. שבועה כזאת לוקחת, מסלקת הרוח הכי קלה. נושאת איתה הרוח הכי קלה. היא מנוסה לגבי אהבת גברים, אפילו אם זה בחור ישיבה, שמבטיח משהו, מבטיח ברתיחת דמו, כן, בהיותו שבוי בתאווה. כמה חסר לסיום הפואמה? כמה בתים יש, אדם? 146 דפים יש. כן. עוד בית אחד, בלה. אוקיי, אדם, אתה יכול להחזיר את זה למעלה? כן, אבל לפני שאת ממשיכה, רבותיי, לילית והשטן ניצחו. הרי כל הפואמה הזאת בנויה על זה שלשטן ולילית, לנישט גוטה, מהצד של השמאל, מהסטרא אחרא, יש להם מזימה להכשיל את לומדי התורה כדי שלא יביאו תיקון בעולם. והנה הצליחו. אז נראה את האפילוג שפרץ, מהו מוסר ההשכל שהוא למד. רגע, זה עוד לא נגמר, עוד Uner schwört ihr bei die Zitzes, bei die Pees, bei die Tfilm und bei שופר של משיח. אוקיי. עוד יותר חמור. כן. כן. שורה ראשונה.
Und schwört ihr bei die Zitzes, הוא נשבע לה בציציות של הטלית שלו, כן. bei die פייס, bei die תפילין. לא של הטלית, אלא של 4 קמפס שלו. 4 קמפס, נכון, כן. כן, של הטלית הקטן שלו, שהוא נושא כל יום. שורה שנייה. bei die פייס, bei die תפילין, הוא נשבע בפאות שלו, בתפילין שלו. רבותיי, לפני שממשיכים, מה שקרה כאן, הוא עבר על 10 הדיברות. מהו הדיבר הראשון בתורה? לא תישא את השם לשווא, לא? נכון. אנוכי אדוני אלוהיך, לא יהיו לך אלוהים אחרים על פניי. כן, אבל הדבר הראשון, אל תישא את שמי לשווא, והוא הרי פה נשבע לה, בשם הכי קדוש, הדברים הסמלים הכי קדושים ביהדות. זאת אומרת שהסטרא אחרא, השטן ולילית, פה הרסו את היהדות, הרסו את האמונה באלוהים, הרסו את לומדי התורה, הצליחו רבותיי. זה מאבק עולמי בין הצד הימני, כן, של האמונה היהודית לבין הצד השמאלי של אלה שמשתמשים בתאווה ובכל דבר שאיננו מן התורה, או שהתורה אוסרת עליו, כדי להכשיל תיקונו של עולם, כמו שפרץ התחיל במבוא בהתחלה, שהעולם זה ים ואנחנו דגים, והשטן מנסה לדוג אותנו, כן, עם התולעת הזאת של התאווה וכו' וכו'. יש פה בעצם מאבק קוסמי בצורה ספרותית כאילו תמימה. הלאה. השורה האחרונה זה זוג ווס נוח ומגוטס וילן. תגידי מה עוד, ברצון אלוהים. השאלה אם זה הוא אומר או שהיא אומרת. אני חושבת שהוא אומר. כדי להביא אותו להשתבע באלוהים. בואו נראה את הבית הבא. שהיא תאמין לו שהוא יאהב אותה לנצח. בדיוק. אוקיי, 135. רבותיי, רגע, לפני שממשיכים, פרץ נוגע פה לתופעה אנושית ולחוויית האהבה מתוך ידע פסיכולוגי עמוק. למה? כמו שאני אומר לכם תמיד ואני לא ממציא, בדידי הווה עובדה. אני מספר לכם, אני מתוודה בפניכם שלי זה קרה. כאשר הכרתי את אשתי, ואני לא אספר את כל הסיפור, ויום אחד אחרי שהכרנו, לא הרבה אחרי שהכרנו, עמדנו באוניברסיטה העברית בירושלים, על הגג של מה שבאופן אירוני היסטורי למטה היה מעבדה שאשתי אחרי שנים ניהלה. עמדנו על הגג, הסתכלנו על הנוף, ואני אומר אמת. אז לא הייתה אשתי, הייתה חברתי, אולי שבוע, והיא שאלה אותי, האם תאהב אותי לתמיד? ואני בתמימותי אמרתי, מה, אני סטודנט באוניברסיטה, איך אני יכול לדעת? והיא נעלבה, הדבק נשמתה. פרץ ידע מה הוא כותב. הלאה. Unerschwert ihr heiße Liebe als verbrennt und verscheitert, und sie schmeichelt, und sie bett sich. Schwer noch weiter, weiter, weiter. והוא נשבע לה, unerschwert ihr heiße Liebe, והוא מבטיח לה, הוא נשבע לה אהבה
חמה, אהבה לוהטת, עד ספרונטר, יותר שורפת, מה זה פרשייטר? לא, לא, לא. הפרשייטר בצורה לא מוסרית. זאת אומרת, על כל הקשת של אהבה ללא מיצרים, שלא נעצרת גם במצוות התורה. זה פרשייט. אדם או מישהו יסתכלו במילה פרשייט. מה? It's to be shame. מה זה? פרשייטר, it's to be shame. שם זה שם, שם זה. כן. לא, פרשייט זאת אומרת, נו, לא מוסרית מבחינת מצוות בתורה. אהבה מעל לכל גדר וחוק ומחסום. תחפשו במילון פרשייט. It's to be shame. Mischievous, insolent, saucy, shameless, wanton, provocative. כן. אני מצאתי. איזה מילה מצאת? To be shame, to be shamed. מה זה to be shame? Shame, be red in the face. לא. פרשייט הכוונה, אני מחפש את המילה באנגלית, כן? כן. אהבה, נו, not innocent, אהבה פרוורסית. פרוורסית, כן? למה? כי הוא הרי מוניש כאן, ברגע שהוא נתפס על ידי התאווה, הוא שכח את התורה ומה שהוא למד, והחוקים בתורה. הוא מוכן לעשות הכל ולעבור על המצוות, כדי לאהוב את מרי, לא על חוקי התורה, וזה הפרשייט. שורה שנייה. איפה אנחנו? אז זו הייתה... סליחה, בלה, מה זה פרברן? שורף. שורף. פרברנטר. אוקיי, שורף. תודה. Und sie schmeichelt und sie bett sich. והיא מחייכת. רגע, תרגום. Und sie schmeichelt und sie bett sich. מה? והיא מחייכת, והיא מבקשת. למה היא מחייכת? פירוש. עושה ממנו קצת צחוק, אני יודעת. לא עושה ממנו צחוק. היא רוצה שהוא יגיע לשבועה האולטימטיבית שמעדיפה אותה על אלוהים. זה העניין. שוור נור וייטר, תשבע רק עוד ועוד ועוד. מה פירוש עוד? תמשיך לעשות טרנסגרשן של החוקים שאתה לומד ואתה מחויב אליהם כיהודי, רבותיי. שורה הבאה. הבית הבא 136. אונר שוורט bei sein Taten, bei der guter frummer Mammen, bei der Boben, bei der Seiden und bei alle noch zusammen. רגע, אני שואל, אנה, למה צחקת? זה יש עכשיו אני מבינה. אוקיי. היה שווה לחכות, אנה? זה לא זה, אני מבינה the words, but I am trying to understand really the deep of this poet, because it's very interesting. It's very interesting, but we have to understand the deepness of this word. Marie, she's the shaliach, she's the, איך אומרים שליח באנגלית? Messenger. She's the messenger of the Satan, של השטן, of Lilith. She
her function is to catch Monish to behave not as a Jew who knows the Torah, to transgress, to make him transgress the laws of the Torah. Okay. בלה. אונר שוורט איר בי זיין טאטן, והוא נשבע לה באבא שלו, בי דר גוטר פרומר, של מוניש. כן. בי דר גוטר פרומר מאמן, באמא הטובה, המאמינה, אדוקה שלו, בי דר בובן, בי דר זיידן, בסבתא, בסבא שלו. תשימו לב, אני לא יודע, כשהייתם קטנים, היה אסור להישבע בשם האבא ואמא שלך? באמא שלי, באבא שלי. אסור, לא? מפני שזה, אתם מעמידים את ההורים במצב שאם לא תקיימו, אז הם ניזוקו. יש דברים קדושים שלא נשבעים בשמם, כן? עכשיו תשימו לב איך זה הולך, רגרסיה עד אינפיניטום. הוא מתחיל באבא, הוא ממשיך באמא, הוא ממשיך בסבא, הוא ממשיך בסבתא, עד אינפיניטום. Und bei alle noch zusammen. רגע. מה זה עד אינפיניטום, רבותיי? בלטינית, כן? רגרסיה עד הקצה של האינסוף. ומה זה אינסוף ביהדות? זה אלוהים. הלאה. Und bei alle noch zusammen. ובכולם... בכולם. כבר הוא נשבע לא רק למשפחה שלו וכל, אלא כולם, כל בני המשפחה. הלאה. כן, השאלה אם אנחנו ממשיכים, כי כבר עברנו את הזמן. אז אנחנו נעצור, ובשעה טובה נסיים את מוניש בפעם הבאה. היום זה יום שני, אז יום רביעי ב-6 אנחנו עושים סיום. כי אני מניח שכבר נגמור אז. כן, מאוד השם. מודה לכם על הסבלנות. תודה רבה. רגע, וזה שאנה התחילה להבין את הפואמה, זה מוצא חן בעיניי. אז להתראות ביום רביעי. להתראות, תודה. זין גזונט. תודה רבה. ביי. ביי יהודית, זין גזונט. להתראות יהודית. להתראות. יהודית יכלה לשמוע?